דמיינו מטוס שטס מילימטר אחד מעל פני הקרקע ומקיף את כדור הארץ פעם אחת כל 25 שניות, תוך כדי ספירה של כל עלי דשא. קבצו את כל זה לגודל כף היד שלכם, ותקבלו חפץ דומה לכונן קשיח מודרני, שכנראה יכול להכיל יותר מידע מאשר הספרייה המקומית שלכם. אז איך הוא מאחסן כל כך הרבה מידע במקום כל כך קטן? בלב כל כונן קשיח יש מערך של דיסקיות שמסתובבות במהירות גבוהה עם ראשי קריאה וכתיבה שמרחפים מעל כל משטח. כל דיסקית מצופה בשכבה של גרגירי מתכת מגנטי מיקרוסקופיים, והמידע שלכם לא נמצא שם בצורה שתוכלו לזהות. במקום זאת, הוא נרשם שם בתבנית מגנטית שנוצרת על ידי קבוצות של הגרגירים הקטנים האלה. בכל קבוצה שנקראת גם ביט, כל הגרגירים מיושרים מגנטיים באחד משני מצבים אפשריים, שמתאימים לערכים של 0 ו-1. המידע נכתב על הדיסקית על ידי המרת רצפי ביטים לזרם חשמלי שמועבר דרך אלקטרומגנט. המגנט הזה יוצר שדה חזק מספיק כדי לשנות את כיוון המגנטיות של גרגירי המתכת. אחרי שהנתונים נכתבים על הדיסקית, הכונן משתמש בקורא מגנטי כדי להפוך אותו בחזרה למידע שימושי, בדומה לאופן שבו מחט פטיפון מתרגמת את חריצי התקליט למוזיקה. אבל איך אפשר לקבל כל כך הרבה מידע רק מאפסים ואחדים? פשוט, על ידי חיבור של הרבה מהם יחד. לדוגמה, אות אחת מיוצגת בביט אחד, או 8 ביטים, ותמונה רגילה תופסת כמה מגה-בייט, שכל אחד מהם כולל 8 מיליון ביטים. כל ביט חייב להיכתב על אזור פיזי בדיסק. ולכן אנחנו תמיד רוצים להגדיל את צפיפות פני השטח של הדיסק, או את כמות הביטים שאפשר לדחוס באינץ' מרובע אחד. צפיפות פני השטח של כונן קשיח מודרני היא בערך 600 ג'יגה-בייט לאינץ' רבוע, פי 300 מיליון יותר מזו של הכונן הקשיח הראשון של IBM משנת 1957. ההתקדמות המדהימה הזו ביכולת האחסון לא נבעה רק מהקטנת כל הרכיבים, אלא גם מחידושים רבים. טכניקה שנקראת תהליך הדפסה על שכבה דקה אפשרה למהנדסים לקבץ את הקורא ואת הכותב. ולמרות הגודל שלו, הקורא הפך לרגיש יותר על ידי ניצול של תגליות חדשות בתכונות המגנטיות והקוונטיות של החומר. ניתן גם לצופף יותר את הביטים בזכות אלגוריתמים מתמטיים שמסננים רעש מהפרעות מגנטיות. ומוצאים את רצפי הביטים המתאימים ביותר מכל קטע של האות שמוחזר. בנוסף, שליטה בהתרחבות הטרמית של הראש, באמצעות הצבת מחמם מתחת לכותב המגנטי, אפשרה לו לרחף פחות מ5 ננומטר מעל פני הדיסקית. מרחק דומה לרוחבם של 2 גדילי DNA. בעשורים האחרונים, הצמיחה המהירה בנפח האחסון ובכוח העיבוד של מחשבים התרחשה בהתאם לחוק מור, שחזה ב-1975 שצפיפות המידע תכפיל את עצמה כל שנתיים. אבל בסביבות 100 ג'יגה-בייט לאינץ' מרובע, קיבוץ או דחיסה נוספת של הגרגירים המגנטיים עלולים ליצור סיכון חדש בשם תופעת פרמגנטיות על. כשנפח הגרגיר המגנטי קטן מדי, המגנטיות שלו מושפעת בקלות מאנרגיה טרמית, מה שעלול לגרום לביטים להתהפך בטעות ולהוביל לאובדן מידע. מדענים התגברו על המגבלה הזו בדרך פשוטה ביותר, באמצעות שינוי כיוון ההקלטה מאורכי לאנכי, מה שאפשר לצפיפות השטח להתקרב לטראבייט אחד לאינץ' מרובע. לאחרונה, הגבול האפשרי הורחב שוב באמצעות הקלטה מגנטית שמבוססת על חום. בשיטה הזאת משתמשים באמצעי הקלטה יציב עוד יותר מבחינה טרמית, שההתנגדות המגנטית שלו מופחתת באופן זמני על ידי חימום נקודה מסוימת עם לייזר כדי לאפשר כתיבת נתונים. ולמרות שהכוננים האלה הם כרגע רק אב טיפוס, המדענים כבר מכינים את הפיתוח הבא. מדיה בתבנית ביטים, שבה מיקומי הביטים מסודרים במבנים נפרדים בגודל זעיר ביותר, שיכולים לאפשר צפיפות שטח של 20 טראבייט לאינץ' מרובע או יותר. כך שבזכות המאמצים המשותפים של דורות של מהנדסים, מדעני חומרים ופיזיקאים קוונטיים, הכלי החזק והמדויק ביותר הזה יכול להסתובב בכף היד שלכם. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.